תוכנית כפיר היא תוכנית ותיקה מאוד בפקולטה למנהל עסקים. היא בעצם רצה כבר 7 שנים, יש לנו כבר מספר לא קטן של בוגרים, והיא בעצם מיועדת לסטודנטים צעירים על הספקטרום האוטיסטי שמעוניינים ללמוד ולרכוש מקצוע בתחום של מנהל עסקים. ההתייחסות היא אישית בגובה העיניים, היא תוכנית מוכוונת אדם שבונה לכל אחד את החליפה האישית לפי הצרכים שלו. יש לנו פה צוות רב מקצועי שנותן מענה לסטודנטים, אנחנו פורסים את תוכנית הלימודים ואנחנו עובדים באופן צמוד עם כל סטודנט וסטודנט. השנה הראשונה היא למעשה קורסי בסיס במנהל עסקים. במהלך השנה הזאת הם ייחשפו להתמחויות השונות, ובסיומה הם יוכלו לבחור בשנה ב' את ההתמחות המתאימה עבור כל סטודנט. אני לומד תואר ראשון במדעי המחשב, והמשך לתואר שני בניהול עסקי ומערכות מידע. פה באונו בעצם יש באמת המענה הזה, לעומת כל האוניברסיטאות האחרות והמכללות שהייתי בהן וביקרתי. פה זה המקום שבאמת נתן את המענה ולדעת את התשובות באותו רגע, ולא לחשוב חודשים ארוכים ועד שבכלל יצליחו לנו לך ואם בכלל ענו לך. מערך התמיכה של תוכנית כפיר נותן קבוצות תגבור קטנות, חונכות של סטודנטים משנים יותר מתקדמות וקבוצה של אסטרטגיות למידה שבעצם מקנה מיומנויות אקדמיות וכישורי חיים. מקבלים ליווי אישי שלי של רכזת התוכנית שהוא בעצם איזשהו תכלול של כל הצרכים שלהם. זה יכול להיות קשר עם מרצים, קשר עם מנהלות סטודנטים, ליווי מתהליך הקבלה דרך הרישום ומציאת התוכנית הלימודים המתאימה ביותר עבורם. אנחנו מתחברים עם המרצים, אנחנו מדברים איתם, אנחנו ממשיכים, מתקדמים לדברים שגם פחות קשורים לשיעור. ואנחנו מדברים על דברים כבר של היום-יום בנושאים שאנחנו עליהם לומדים. סוף סוף יש להם כיתה שהיא בתחומי העניין שלהם, כיתה ברמה שלהם, כיתה שמאפשרת להם ללמוד את מה שהם אוהבים. יש להם חוויה מאוד ייחודית מהמרצים, מהאופן שבו הם מנגישים את החומר, מהאופן שבו הם נותנים יחס אישי ומוכנים לעשות תהליך עם הסטודנטים של תוכנית כפיר. שערינו פתוחים ואנחנו מאוד מאוד נשמח לראות יותר סטודנטים מהקבוצה הזאת אצלנו.